שלום, יום חמישי היום, באנו לעשות שמח. איך אומרים אצלנו? התחלנו. לא קוראים לי נאווה, לא באתי מפולניה, נולדתי בתימניה, ומשם עלו ברגל. בכל יום חמישי אצלנו בשכונה, על האש וקריוקי איזו חגיגה. השכן מתעצבן ופרומה בניידת, אחות עם בוקרה שמיקרופון ביד, שרות פה עוד מחרוזת של שירי בגדד. אז אם אתם רוצים פה מדינה להיט, תנו כבוד למזרחית, תנו כבוד למזרחית. מרוקו, טוניסיה, תימן, איראן, חדרה, מצרים. עכשיו במה, שימה בבמה. שמאלה חנה נחנקה, עוד כוסית אחת שלה רק והיא מחוקה. מחכה כל השבוע ליום חמישי, תפלקה מחצנת אז נכנסת חופשי. חולה על המזיתים, אימה מול וזיתים בצד, נמשכת רק לארסים, עושים אותי עם הגורמט ביד. ועד מתי ארקוד לי פה לבד, קח אותי מיד לצד, עשה בי לא קוראים לי נאווה, לא באתי מגרמניה, נולדתי בתימניה, רחוקה והמרוחקת. אז אם אתה מרגיש נדחק, צא איתנו ויהיה לך נחמד, ואם אין עוד משקה, אז גם אבסס בסדר, שמח נעשה יחדיו עד מגוחך. שישי לסירוגין עובדת לא מחר. אז אם אתם רוצים פה מדינה להיט, תנו כבוד למזרחית. תן לי קצב מותק.